כך נראתה היציאה לחופשי של מאות מבקשי מקלט סודנים, אחרי תקופה ארוכה בכלא הישראלי. עבורם זו הפעם הראשונה שראו נוף ללא גדרות, וישראלים שאינם סוערים. We've been here for 2 years, for 2 years in a prison. Okay. So we didn't get any chance in order to be out. So we walk on our own foot, just. And too many of us just, you know, fell down. So there's several more. Until we have now three of us in a hospital. גם עבורנו הישראלים, זו הייתה הזדמנות להראות להם צד אחר שלנו. אני באתי לפה עכשיו להיות חייל ביחד איתם. אני אישן פה ביחד איתם, ואם מחר יבואו לקחת אותם, אני אנסה להיעצר ביחד איתם. לא מעט ישראלים צעדו עם הפליטים והביעו עמם סולידריות. הם הביאו איתם אוכל, סמיכות ובגדים חמים. גם פעילים מהקהילה הסודנית שחיה בישראל באו לסייע. לחלקם חיכתה הפתעה. אני הגעתי לעזור להם כעמותה, אבל פתאום מצאתי שתי אנשים, ומכפר שלי, אני מכיר אותם מכפר שלי, שאנחנו היינו קטנים, אני לא מאמין על זה. זה היה לי הפתעה. היה לי הפתעה, הייתי שמח מאוד שאני פגשתי אותם עוד פעם. את המציאות של מתקני הכליה חזו מבקשי המקלט כבר לפני 3 שנים. אז הם צעדו בלב תל אביב במחאה על הכוונה לכלוא אותם במתקני ריכוז. גם ילדי ישראל הבינו שמשהו פה לא בסדר. חוויית החופש הסתיימה לאחר 48 שעות במעצר אלים של כל הפליטים על ידי המשטרה.